שלום כולם, ברוכים הבאים לפרק הבא, ולמה המפה פה... יש המפה צבעונית, בלך על פרקול. אפילו אותך חמוד, באתי לדחוף אותך. אני אנסה לתפוס לך מהג'סטי. טוב, תפסתי נעליים, גם זה טוב. ברח כל עוד אתה יכול. אבל יש צ'סט לפני שכולם הגיעו. פסה. יש, עוד צ'סט. צ'סט. נחמד. אני עכשיו חזק. אני מהיר. אם אין לי מקלות אני אוכל לעשות חרב בטר. כמו שספייל אני בטר. I love butter. He's love butter, אוקיי? הוא מאוד אוהב את זה. אני אעשה לך אפילו כרך בטר אם אתה רוצה, אוקיי? רק תאהב אותי שקל. תאשר לי שושריים. וואו. יש לך חולצה? לא, אין לך חולצה. לא קיבלתי חולצה. זה כמו מגנים שלמים אין לי מושג ממה. אבל זה יותר... זה פחות מאיירון. יותר מלזר. זה... רגע, זה כמו מגנים זהב. אין לי מושג, טוב. קיץ אין לי מושג, אני אוהב להגיד קיץ, תתרגלו לזה. פאק, טוב. פאק, אני חייב לברוח. לאחד מהם יש חרב. לאחד מהם בורח כמו את זה מטורף. יש! רגע, מה יותר חזק? הנה, כן, בטר. אפילו דיימון. I have a stone sword. מי בא נגדי? לא, ברזל, מי רוצה עכשיו לבוא נגדי? למי שומץ? אני באמת, עוד חולצה. קצת אוכל ועוד חולצה. בוא נראה ופאום. אף אחד לא ינצח אותי, אלא אם כן יפתיע אותי. כמה ילדים בטח. פאק, מצאתי עדר. תחזור הנה חמוד, תחזור לפאפה. מה, פתאום אתה בורח וקודם שמישהו עקב אחריך? אתה לא ברחת? וואו, הופה. אתה ממש טיפוס ממש קשוח. אני ממש מפחד ממך. טוב, אני מוותר לך. מוותר לך הפעם. אני מוותר לך רק הפעם. הפעם הבאה שאני אפגוש לך, זה סופך. אז לא כדאי לך לפגוש איתי, אוקיי? חמוד? ביי. עוד בזה, I have a diamond. הבעיה היא בזה, שאם אתה לוקח את הצ'סט,
סופר פאוור? בוא נראה את הסופר פאוור שלך עכשיו. בוא נראה. אוקיי, הנה הסופר פאוור שלך. צריך... נו. איזה... או. אמרתי לך שאני אוהבת לך בפעם הבאה. איפה? פאק. מישהו יותר חזק ממני. שיט. פי 100 יותר חזק ממני. פאק. נו. פיס. קחו את הסטייק הזה במקומי. נו. פיס. טוב, הייתי קרוב. I hate you. ואני חזרתי לכם. רגע, אני חזרתי אותך? אני חזרתי גם אותך. רגע. איפה הבחורה שחזרתי? לא, צריך לא נראה לך חזרתי. אני חזרתי. אבל אני חזרתי גם כזה. הרבה דברים. זה חלק מהדברים שלי. הולי גלם, שיקום אתכם, אני שונא אתכם. היי, נשארתי בין השלושה האחרונים. הוא דרך חי, תמוך בה. גו. אני כאן בדיווח חי לאיזה מכות במועדון. אני ממש מוטרד פה עד עמקי נשמתי, והאיש תולעת הזה מנצח. אין מושג מהו. וואו, איזה זיקוקים מדהימים לתפארת. האיש תולעת, אתה מדהים אותי. מדהים, אתה ממש מכוער, אחי. כאילו, מה זה הפנים האלה? סליחה. טוב, אז תודה שצפיתם בפרק הראשון, או שזה השני, אין מושג, של מיינקראפט די Survival Games. כאן נמצא שיפ פארטי, איתכם בחתרזית, ויסטה בסרטון הבא.